האולפן הפתוח, אנחנו כאן נמצאים בראש העין. בראש העין, ערב טוב לך, יותם, תודה רבה על העברת השידור אלינו לכאן, לעיר שבה, כמו בכל עיר, מבוצעות עבירות בנייה, אבל יש אזרחים מן השורה, ויש אזרחית מורמת מעם, ואנחנו כאן כדי לעשות סדר יחד עם תושבי העיר, עם חבר המועצה וגם עם עורך דין, כדי שיעשו לנו כולם סדר בחומרים שאנחנו כאן באולפן הפתוח, חברים, נחשוף כאן הערב. אנחנו עם פתיח קצר, ומיד אנחנו מתחילים, הולך להיות כאן סופר סופר מעניין. האולפן הפתוח כאן בשטח הפתוח בראש העין, עיר יפהפייה צריך לומר, עם תושבים נפלאים, כמו בכל מקום בארץ. הגענו לכאן הערב כדי לדבר על עבירות הבנייה של ליאת בן ארי והפער העצום בטיפול או באי טיפול בעבירת הבנייה שלה מול מה שקורה עם התושבים. אתם תשמעו כאן הערב סיפורים מהתושבים עצמם, סיפורים מדהימים על איך במהירות רבה, אפילו גרמו לאדם להיות אומלס ולהוציא אותו מהבית, על עבירה פחותה, צריך לומר. בזמן האחרון, לא לפני הרבה שנים, בזמן האחרון ממש מקביל לזמנה של, זמן העבירות של ליאת בן ארי, ועוד סיפורים כאן מדהימים ממה שקורה עם התושבים, והפער בינם לבין ליאת בן ארי. אגב, גם לבין בני גנץ, גם את זה אנחנו כאן נראה, ובלי קשר אנחנו מאחלים לו החלמה מהירה, בני גנץ שנכנס הערב לניתוח, וזה חשוב, בריאות מעל הכל. ערב טוב, חנוך עוז. ערב טוב, בועז, ערב טוב, עורך דין חג'בי, וערב טוב לצופים. תגיד תודה שעושים עבירות, אתה נהיית כוכב, אתה עכשיו בזמן האחרון. זכות העבירות. אבל אנחנו רוצים לעשות סדר בדברים האלה. אני מעדיף לא יעשו עבירות. וחשוב לומר לפני, עבירה היא עבירה של כל אחד, צריך לאכוף אותה, לא קשור גדולה או קטנה, הכל צריך לאכוף, ואנחנו לא בעד עבירות, אבל אנחנו בעד שלא תהיה איפה ואיפה. שיהיה סדר. שוויון בפני החוק. דבר ראשון, בדמוקרטיה צריך שוויון בפני החוק. כן, עורך דין חג'בי, אנחנו גם נציג כאן איזה מסמך בהמשך. מדהים. שאני אומר שהוא מסנדל לחלוטין את האפשרויות של ליאת בן ארי. זה בשבילך, היועמ"ש מנדלבליט, זה בשבילך אם אתה מתכנן איכשהו באיזה דרך להוציא אותה מהתיק, אנחנו נראה לך מה קורה כאן בראש העין ומה קורה בכל הארץ. מה אומר החוק? לא תצליחו, זה בהמשך נראה את זה. אנחנו גם בדפי הפייסבוק של חדשות 04-04 ערוץ 20, אני מקווה שהפייסבוק כן, הפייסבוק כבר באוויר. חנוך עוז, אני חוזר אליך. קודם כל בוא ככה במילה אחת, בריף קצר על מה שקורה עד לרגע זה, תלונות במשטרה, יש הרבה אירועים שמתקדמים, מכתבים שלך, איפה אנחנו עומדים עד לרגע זה עם עבירות הבנייה של ליאת בן ארי? עדיין העבירות נשארות בעיניהם. יש שם, אני הבנתי שיש שם דיירים שגרים שם בסחירות. לא קיבלתי אינפורמציה שמישהו מהם יצא. זאת אומרת, זה לא דומם, לא רק שזה לא חוקי, גם עושים על זה כסף. נכון. הם ממשיכים לעשות שימוש שלא כדין, מעבר לבנייה שהם עשו שם. אנחנו נוטים לחשוב שהעבירה פה היא רק פיצול, וזה לא נכון. כי העבירה פה, הראשונה, המקדימה, היא זה שלקחו שטחי שירות, והפכו אותם לעיקרי, לקחו מחסן נגיד, או לקחו מרתף, הפכו אותו לדירה. זה העבירה בפני עצמה, עוד לפני שפיצלו ופתחו את הדלתות וכל הדברים האלה. עכשיו, יחד עם זאת, יש גם שימוש. יש מקרים בראש העין, שהבן אדם עוד לא הספיק לפתוח את הדלת, כבר הביאו לו צו שימוש, תעצור, אל תיכנס בכלל. לכתב אישום, צריך לומר. ודאי. אנחנו צריכים לדבר על השורה התחתונה, ודאי. כי יש משמעות גם מי שאמור לשמור על החוק, ומי שעובר עבירות, וגם אני מזכיר, חשפנו בערוץ 20 ובחדשות 04-04, עבירות בנייה אצל ליאת בן ארי, גם במושב חירות. זה לא רק פרגולה כמו שחושבים, זה סגירה של חלק עם גג רעפים, ויש שם עוד דברים. רק לעניין התהליכים, אני הבנתי שכן יצא פקח, וכאילו היה צו כניסה למקרקעין, וזה הייתה בהסכמת הבעלים, וכן נכנס פקח. אני מאמין שהוא ראה וצילם ותיעד את הכל. תראה, בוא, אז אנשים... הגעת ומצאת תאמין, כמו שאומרים, כן. אנשים מקלים ראש בעבירות בנייה. אבל מה לעשות, לא אני ולא אתה, כבר אמר בית המשפט העליון, נראה אם בית המשפט העליון יאכוף את אותו אמירות גם על הגברת בן ארי, ואמר בית המשפט העליון שצריך להחמיר עם אנשים שעושים עבירות בנייה, שמדובר במכת מדינה, שמדובר בעבירות שעושים אותם חדשות לבקרים,
שהן פוגעות גם באינטרס הציבורי, יותר נכון, בעיקר באינטרס הציבורי. ופה אנחנו נבחן האם באמת החוק שווה בפני כולם, או שהגברת בן ארי יש לה חוק אחר. אנחנו נראה בבית משפט אם וכאשר יוגש כנגדה כתב אישום. אנחנו בוא נגיד שהמבחן התוצאה עד לרגע זה, זה ברור. שזה לא. ברור שלא. ברור. שוב אני מזכיר לכם, חברים יקרים, עוד מעט יהיו איתנו כאן תושבים עם כתבי אישום, גם מהתקופה האחרונה, כולל אדם מבוגר שאין לו בית היום. עבירה ממש, אפשר לומר, דומה. כן. לעבירה של יד בן ארי. עבירה לא דומה, עבירה פחותה. פחותה. עבירה פחותה. הוא לא משלם, הוא לא מקבל שם שכירות, אין לו שם רווח, הוא רוצה לישון. רוצה לישון. ואדם בן שבעים כמעט. עוד מעט אנחנו נספר, והוא לא חי בדירה היום. לא. יצא מהדירה הומלס. עוד מעט, מזעזע מעכשיו, חברים. אנחנו שידורים הבאים צריכים לשדר מהבית שלו שם. אנחנו גם נגלה כמה עיריית ראש העין, כשהיא רוצה, היא מהירה בהליכים, ומי שמכיר את הליכי תכנון הבנייה, מבין שיש צו מנהלי שצריך לעשות אותו תוך יום או יומיים, כדי לעצור במקום את אותה עבודה, וכמה בעניין של בן ארי, זה לא צו בבב, זה צו בבית. הכל לאט, הכל ברגוע, כבר מספר חודשים לא עושים עם זה כלום, וכשריית ראש העין רוצה לכנס ולבצע את המהלכים האלו, מבצעת אותם על במהירות יתרה, מה שלא היה במקרה של יד בן ארי. כן, לפני שנשמע את התושבים, חנוך, אני רוצה שוב לחזור אליך. בוא נזכיר לכולם, ועדה לתכנון ובנייה התכנסה, מועצת הוועדה התכנסה לפני כמה ימים, החליטה בפעם השנייה ברציפות להוריד מסדר היום, נכון. ברוב קולות, מה שנקרא, הוא בפה מלא, נכון? נכון. להוריד את ההצעה. היה ניסיון שם. ניסיון מכתב. כן, לא, היה ניסיון שם להוריד רק אותה. החברים לא הסכימו, אלא אמרו להוריד את כולם. וזה מה שקרה בסוף. זה מה שקרה. זה ירד מסדר היום. איפה זה עומד היום מבחינת העירייה, התובעת העירונית, יועמ"שית? איפה זה עומד הדברים? תראה, אחרי שפקח יצא למקום, אני גם מאמין שפקח יצא בגלל שהם הביאו את זה לדיון, שזה בא לדיון, בקשה שבאה לדיון מן הסתם באה אחרי שפקח ראה שהבקשה תואמת למציאות. אז אחרי שהפקח יצא, מה שנשאר לו זה לזמן את הגברת בן ארי לחקירה ולזמן את שוויקי לחקירה. עכשיו אם הם עשו את זה ואיפה זה עומד, אני לא בקיא, הם לא מדווחים לי. אבל אני מאמין שזה לא... זה לא משנה את זה שבוצע עבירה, צריך לומר את הדברים. זה לא השתנה. העבירה בוצעה. איך השופט אמר לנו שהוא דחת העתירה על הדיון המוקדם? הוא אמר, אני לא מבין מה הבהילות לדיון אם הפיצול כבר בוצע. הוא בוצע כבר, זה אי אפשר לצאת מזה. לא תצאו מזה, בדיוק. אי אפשר לצאת מזה. יש פה גם בנייה של דירה וגם שימוש לא כדין. וצריך להבין, בועז, הזימון הזה לחקירה הוא זימון לחקירה כמו למשטרה. בן ארי ובעלה צריכים להחקר באזהרה, כפי שכל אדם ואדם מגיע למשטרה ונחקר באזהרה, משמע שיפתח כנגדה הליך, ייפתח כנגדה תיק ברישום הפלילי שלה. ולכן הדברים האלו, אני לא יודע אם הם נעשו או לא, אבל אלו דברים בסיסיים. זה לא נעשה, זה ברור. לפחות אנחנו לא יודעים אם החקירה, האם היא תושלה או לא. אנחנו לא יודעים אם בוצעה או לא. לא, אני אומר, ליד בן ארי זומנה, זה ברור שלא. אם ליד בן ארי הייתה מוזמנת, מפקד התחנה המקומית, הוא היה אף מהתפקיד. זה עצוב מאוד. זה עצוב מאוד, כי אנחנו מבינים, הנה, הרי איך אתה בוחן אכיפה בררנית? אתה בוחן קודם כל בהתנהלות של רשויות כלפיך. איך היא מתנהלת כלפי בוזגלו, איך אמר השופט אהרון ברק, מבחן בוזגלו. איך היא מתנהלת כלפי בוזגלו, ואיך היא מתנהלת כלפי בן ארי. וכשמדובר בבוזגלו, הזימון נעשה על אתר, ויום למחרת, תוך 24 שעות, אתה מגיע לחקירה. ואנחנו נראה את זה כאן. בדיוק. וכנראה שבעניין של בן ארי, איך אני אומר, אולי נותנים זמן להכין גרסה, שיהיה לה את הזמן להכין את הגרסה שלה, איך היא לא ידעה. הרי אני בעולם הפלילי יודע שככל שהזימון יותר מהיר, ככה החשש לתיאום גרסאות, לכאורה, אני לא יודע, הוא פוחת, ולכן צריך לעשות את זה במהירות המרבית. חנוך, אתה מ-98 בתפקיד. כן. היה מקרה כזה? מקרה כזה שמה, שעלה... התעלמות, ומהפרקליטות, נו, אל תיגעו בזה. לא, אני פניתי מספר פעמים למערכת, והפצרתי בה, והתערבתי גם, ועקבתי אחריהם. בלי קשר למקרה של בן ארי. כן, במקרים קודמים, כן. האם מסר גרסה? האם קראתם לו? האם הלך הפקח? האם איזה? בחיים לא אמרו לי מה אתה מתערב. זאת אומרת, אותה פנייה, כמו שעשית בנושא... אגב, גם היא... רגע, רק מי שנבין, אותה פנייה, כך אני מבין, כמו שעשית בנושא של יד בן ארי, ושקיבלת על הראש מהפרקליטות, עזרה, אתה ראש העיר,
זה אתה בעיקר, בוא, כי אף אחד אחר לא עושה כלום, בוא נשים את הדברים על השולחן. כן. פנית במכתבים גם קודמים, במקרים אחרים, אותה פנייה, אותה צורה לאנשים אחרים. והנה, לפני חודש. ומעולם לא קיבלת פנייה. נכון, ולפני חודש, אחת הפניות שלי הבשילה לידי כתב אישום, והפסק דין היה שהעירייה צריכה לקבל 1,100,000 שקל. והפרקליטות לא דיברו איתי. אבל רגע, יש לי משהו להגיד לך. אתה יודע, מתחיל להימאס לי להתנצל. האם פנית ולמה אתה פונה? תגיד לי, אני מהמר, אני מהמר ב-99% שהגברת כהנוביץ' מעולם לא כתבה מכתב למישהו, אל תתערב כי זה שייך לפרקליטות. אני אומר שזה אצלה מכתב ראשון. אצלה זה מכתב ראשון, לא אצלי. ואני מניח שגם לא היא כתבה אותו, אלא ניסחו לה אותו. אני כך מעריך. אבל אני חייב להגיד לך, אני הייתי דובר רשויות מקומיות במשך 7 שנים בסך הכל. מכיר את הנהלים, מכיר את ההתנהלות מול הוועדה לתכנון ובנייה. הייתי בקריות, בקריות זה 3 רשויות ששייכות לאותה ועדה. יש מספיק דירות, מקום גדול, מכירים את כל הנהלים. שוחחתי עם 7 ראשי ערים בשבועיים האחרונים מאז הפרשה הזאת, שבוע וחצי. אף אחד בחיים לא קיבל כזה מכתב, וכולם בלי יוצא מן הכלל אמרו לי שהם היו מקבלים, היו שמים אותו בפח. אבל איך אפשר גם לתת לו אופוזיציה? איש אופוזיציה, רוצה לאכוף חוק. רגע, אני רוצה להגיד משהו, בדיוק. מסמקת עם בנארי, אתה לא יכול. בדיוק, אני רוצה להגיד משהו. שים לב, חנוך פועל מכוח חוק. אוקיי, הוא לא פועל מכוח חנוך עצמו, אלא מכוח חוק, כחבר ועדת המשנה וכדומה. ועדת מליאה. ועדת מליאה. עכשיו, תקשיב, מה שהם עשו זה לא פחות, המכתב הזה זה לא פחות משיבוש הליכי חקירה במשפט. שים לב, כששר אוחנה, רק אולי הנחה את המשטרה, או יותר נכון, התווה אג'נדה למשטרה, כבר אמרו איך הוא מתערב, זה יכול להיות שיבוש הליכים וכדומה. הם באים ומבקשים ממי שיש לו כוח על פי החוק, שהוא צריך, הוא יותר נכון לפקח, לא לאכוף, אבל לפקח, מבחינת החוק, והם אומרים לו, אדוני, אל תתערב. מה במילים אחרות? הם אומרים לו, אדוני, כשמדובר במקרה שלנו, החוק זז הצידה. הוא פועל מכוח החוק. במקרה שלהם, החוק זז הצידה. תבין את רמת המורמות מעם שהם סבורים. תבין את הזלזול באינטליגנציה של הציבור שהם מוצאים לכתב כזה. נזכיר רק במי שלא... מענו לבועז ביומיים אחרי שבסוף הם לא מתעסקים בעניין. כן, הם לא מתעסקים. אבל הם מתעסקים. אבל רגע, חבר'ה, בואו נעשה רק... כדי לנסות להפחיד. בואו נעשה סדר, לוי כותב את המכתב בגדר איום. רבים כאן מכירים את המכתב, אנחנו מדברים עליו לא מעט, על המכתב הזה מהפרקליטות שהגיע מבת אור כהנוביץ', נכון? זה השם. הגיע בת חושך הצורה של המכתב הזה. כן, איך שזה קרה, המכתב הזה שאומר לראש העיר, לך, ליושב ראש הוועדה, אבל הכוונה שוב אליך, דיר בעלק, אל תפנו יותר לטובעת פה, יש לה סמכות עצמאית, היא קובעת האם להגיש נגד ליאת בן ארי כתב אישום או לא. אתם, נבחרי הציבור, שהציבור שלח אתכם כדי לפעול לו, למה הדבר דומה? למה הדבר דומה? שאם מחר אתה תבוא לפיקוח ותשאל אותם למה אתם לא נותנים דוחות על הצועה של הכלבים ברחוב, ואתה פתאום תקבל מכתב בפרקליטות, הלו, אל תתעסק. זה רק היא צריכה להחליט אם כן או לא. אני אגיד לך איפה הבלבול הגדול שלה. באמת שזה בלבול גדול שלה. העצמאות התביעה, עצמאות התביעה הכללית, לא קשורה לעצמאות התביעה של ועדות תכנון ובנייה. נכון. זה לא קשור אחד לשני בכלל. עכשיו, אם אתה תאפשר להם עצמאות, וצריך לאפשר להם עצמאות לתביעה, אני לא אומר שלא, גם לוועדות, אבל בתנאי שמתנהלים תהליכים, לא שלא עובדים, חנוך, לא שלא עושים כלום. חנוך, טוב. אני רוצה להעביר לך, זה לא בלבול, זה בכוונת מכוון. טוב, אנחנו רגע לפני שנצא להפסקה, נזכיר לכם, מיד אחריה, נהיה כאן עם תושבים, אחד אחרי השני, יכנסו, יספרו את הסיפור הקצר שלהם, תראו עבירות בנייה כאן לאחרונה, שהן פחותות, פחותות מהעבירה שביצע ליד בן ארי, יחד עם בעלה בנכס שלהם כאן בראש העין. אנחנו לא מדברים עכשיו על מושב חירות, זה סיפור אחר, לא סיפור אחר, גם שם זה עבירה, אבל אנחנו מדברים כאן על ראש העין, אנחנו נמצאים כאן בעיר, מדברים עם התושבים, ויש כאן זעם אדיר בקרב תושבים, שגם מתכוונים ללכת לבית המשפט, לבקש, לבטל את שלהם, אם לא מטפלים בנושא של ליד בן ארי. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ומיד אנחנו נחזור כאן לראש העין עם התושבים, מיד. אנחנו כאן בראש העין, חזרנו חברים יקרים, יחד עם תושבי
העיר, שגם חלקם ביצע עבירות על חוק תכנון ובנייה. צריך לומר שרבים בארץ מבצעים, מאות אלפים, אבל כולם חוטפים, אין הנחות בעניינים האלה. פה אין משחקים, בוודאי בעיר שמסודרת כמו ראש העין בעניינים האלה, וראינו עשרות מקרים. אני קיבלתי, אני לא מעט טלפונים מתושבים בעיר, אחרי שהתחלנו לדבר בנושא הזה, גם אני וגם אני, ותראה, אצלי לא היה שום דבר, ואחרים חג'בי, אלי ציפורי סיפר לאותו דבר, כנרת בראשי, אנחנו ביחד מחזיקים כאן עשרות תושבים שאנחנו מכירים. היום בחרנו כמה מקרים בודדים, ואנחנו בימים הקרובים נביא עוד ועוד מקרים כדי שיבינו את המקרים. מצטרף אלינו שיל בושרי, תושב העיר, ערב טוב. ערב טוב וברך. בוא נתחיל רגע מהסוף. אתה נאלצת לצאת מהבית בגלל שטיפלו בך במהירות, כמו שמטפלים בראש העין בעבירת בנייה, שהיא פחותה מהעבירה שביצעה ליאת בן ארי, ואתה אומר, היום אתה מוגדר לצערי, צריך להגדיר את זה כהומלס, כאחד שמחפש איכן לגור. בוא תספר לנו את הסיפור. קיבלתי טלפון מגיסי שב-15.8 אני צריך לעזוב את הדירה שלי, שעכשיו שאני גר בה, ושאני אזדרז לשפץ את הדירה שלי. הייתי לדירה, דירה של 42 מטר, שהיא מוכרת בעירייה עם המסים, עם הכל. שיפצתי את הדירה וחרקתי במטר, ככה, בשביל שיהיה לי קצת יותר נוח, שיהיה לי קצת מרווח בשטח לגור בה. וקיבלתי ישר פקחים אליי הביתה, והתקשרו אליי ואמרו לי, תבוא מהר לשטח. אמרתי להם, תשמע, אני כרגע נמצא בבית חולים, אני, היה לי כאבים בחזה, ואני אבוא מחר לראות מה אתם אומרת. אז היא אומרת לי, תודיע לעובדים שהפסיקו את העבודה. אמרתי, טוב, אני יוצא מהר. עזבתי את הבית חולים ובאתי מהר לשטח, וביקשתי מהעובדים להפסיק את העבודה בצו המנהלי הזה. הפסקתי את העבודה, זה היה ביום חמישי בצהריים, שישי שבת העובדים לא עובדים, יום ראשון קיבלתי כבר צו שיפוטי באותו יום, במהירות. אני אומר, למה לי באים כל כך מהר, איך אומרים, לרוטפים אותי, לטבע אותי מהר, ויש כאן כל מיני מקרים חריגים שיש, שאני שומע עכשיו בתקשורת, 5 חודשים לא מטפלים בנושא, ובי באים כל יום וכל יום באים אליי ומאיימים עליי. עניין של באותו שבוע סגרו לך את כל הסיפור. באותו שבוע הכל, כן. ניסיתי לברר. עם תביעה, עם כתב אישום. עם תביעה, עם הכל. ביקשו ממני ללכת להוציא יותר, הלכתי לאדריכל עם מהנדס, שילמתי כסף, היו לי הרבה הוצאות, והוצאתי תוכנית, וגם בתוכנית לא רוצים לאשר לי אותה גם. שיש לי, והמבנה לא חרקתי מיודם, כי יש 42 מטר כבר 40 שנה מאז שקניתי את הדירה כל, הזאת. כל הדירה צריך לומר, זה כל הדירה 42 מטר, זה מה שיש. פחות מסלון. הכל, כן, הוספתי סך הכל מטר, כי זה שיהיה קצת יותר, אתה יודע, מרווח. אמרתי, אני מסכים לחזור לקודם. אני מסכים. גם את זה הם לא מאפשרים לי. מה הם אומרים לי? אתה צריך לחזור עכשיו לאחרי 30 שנה שיש לך את הדירה, שיש לך עוד עמידר 22 מטר, והמרפסת שהיא נמצאת, שעד עכשיו שאתה גרת בה והיא קיימת, אומרים עכשיו גם אתה, גם אותה אתה לא יכול לגור בה, אתה צריך להיכנס ל-22 מטר. והם יודעים שאתה מחפש היכן לשים את הראש בלילה? הם יודעים. היכן לאכול, להסתובב? אני אמרתי להם שאני עכשיו יוצא לפנסיה, ואין לי ברירה, אני חייב לצאת. גיסי עשה איתי חסד כל הזמן, עכשיו הוא גם מסכן בבעיה, והם רוצים לבוא לגור שם, ואני עכשיו צריך לצאת, ואין לי איפה לגור. אין לי איפה לגור, האמת שאין לי איפה לגור. אני תכננתי לגור בעירייה, קניתי לי כבר אוהל, אמרתי, אני אבוא, אני יושב שם לגור, אצלם עם אוהל. וכשאתה רואה את הסיפור הזה עם ליאת בן ארי, שהעבירה שלה היא גדולה מהעבירה שלך, 5 חודשים, זה יימשך עוד זמן. כואב לי לשמוע שיש אכיפה, שיש, איך אומרים, איפה ואיפה. אני מצפה בכלל שיהיה, איך אומרים, כמו שכתוב היום בפרשת השבוע, ממש כתוב, שיהיה שווה בשווה, ודרשת וחקרת היטב, שווה בשווה. אני לא רואה שזה שווה בשווה. שבאים, רוטפים אותי, תוך שבוע ימים את כל הדברים הספיקו עליי, ואצלם מושכים 5 חודשים, וכל מיני, כל מיני סיפורים שיש להם. אבל לנו באים ישר על הראש, ומאיימים עלינו, ואנחנו בפחד. האמת, אני גם בפחד. אני מפחד להזיק גם לעצמי. כי אני יודע, אני נקצתי למצוקה, אני רועד. אני אלמן, אשתי נפטרה לפני 5 חודשים גם, 5 שנים, ואני לא יודע מה לעשות, נגחים אתם, לא יודע מה לעשות. בוא, אז בשביל לסבר את האוזן של... תשמע, אני רק חייב להגיד לך, אתה רואה כאן את התגובות, כואב הלב, אכזריות, חזקים על חלשים,
באמת, הציבור רואה את הדברים האלה, לא נתפס. אתה יודע, יש גם, יש גם, גם ביצע עבירה, אבל יש גם עבירות שיש גם, אתה יודע, קצת רגש. רגש. קצת, כן. עזוב עכשיו ליד בנארי. קצת רגש, רגש, 42 מטר. 42 מטר. כל הדירה. צריך להגיד תודה לאנשים שמוכנים לגור ב-42 מטר. לא יאמן. שים לב, בשביל לסבר את הדברים, לסבר את האוזן של, של המאזינים, של הצופים שלנו, שים לב. ב-22 לראשון, ונעשה את ההבדלים, ממש טבלה, בינו, בין שילו לבין בנארי. ב-22 לראשון, מגיעה הפקחית. יום למחרת, 23 לראשון, מתייצבים בעירייה. השנה, צריך לומר, כן? כן, 23 שלא... לראשון, כן. 20. ב-26 לראשון, 20, כבר יש צו מנהלי. צו מנהלי זה אומר שייעוץ המשפטי פנה כבר לבית משפט השלום בפתח תקווה, עם בקשה, ובית משפט שלום בפתח תקווה ברר, ונתן החלטה. 3 ימים אחרי זה, יש כבר צו שיפוטי. שים לב על המהירות. בעניין של בן ארי, אנחנו כבר כמה חודשים... חצי שנה. יותר, בדיוק, חצי שנה. אין קול ואין עונה. תשים לב את ההבדלים. לא, יש מכתבי איום, לא להתעסק. שים לב את ההבדלים, הם כבר הגיעו לבתי משפט, לכתבי אישום. עכשיו חצבי כעורך דין, העבירה שלו פחותה. פחותה. פחותה, הוא לא... הוא לא, לא למטרת כספית. ולא, גם הנסיבות, הרי בוחנים נסיבות, גם נסיבות אישיות וגם את נסיבות העברה, גם הנסיבות האישיות שלו, זו לא דירה להשקעה. ובטח לא חשש, כי בדיוק להונאה שבאים כאילו... זה לא דירה שהוא מכניס ממנה כסף, ואיך ההתנהלות איתו, מה שנקרא עקוב הדין את ההר, ובעניין שלה, הכל על מי מנוחות, הכל בכפפות של משי, ושים לב, הוא מגיש בקשה ב-26 לרביעי לוועדה, ועדיין, עוד לא, מה שנקרא, עלה על הגלגל, בוועדה כדי לדון בעניין שלי. שלי, אתה אמרת כאן קודם, השלב הבא זה לגור באוהל מתחת לעירייה, אין לך משהו אחר. אין לי ברירה. אין לי ברירה. מה איפה אני אלך? מה אני אעשה? אין לי ברירה. הם אומרים לי לשפץ את ה-20 מטר מה שנשאר לי. אני אולי גם חושב, אולי גם לשפץ רק אותה, אבל אין שם לא שירותים ולא כלום, רק דירה. לישון. אז זה מה שיש לי, אין לי יותר מזה. אני רוצה שיתנו לי אישור, אני הוצאתי כסף לאדריכל, והאדריכל אמר לי שיש פרצה, אתה תוכל לגור, אנחנו נוציא אישור. וכל זה קרה כשהיית בבית חולים. לא, אני ברחתי, יצאתי מבית חולים בגלל המצב, נלחצתי. אמרתי, תעזוב, אני חייב ללכת לראות מה קורה. ובאתי לשם, והמפקחת אומרת לי, תשמע, שיפסיקו את העבודה, הלכו הביתה. חמישי, שישי, שבת, כבר ביום ראשון צו שיפוטי, אז אני אומר, למה? מה המהירות לזה? תני לי, תבואי, אני רוצה לדבר איתך, יש לי משהו לשמוע אותי, משהו, לא, אל תדבר איתי. אין לך מה לדבר איתנו. אין לי מה לעשות. אין, אני לא יודע מה לעשות, נגיד לך את האמת, לא יודע. לא יודע. סיפור, סיפור. תגיד, אחד כזה שמגיע היום לבית המשפט, פונה בעתירה, אתה תסייע הרי בדברים האלה, ואתה מגיע איתו לבית המשפט, אתה אומר לשופטת מה? תראי זה, תראי, מה אתה אומר אתה לה? אתה פשוט עושה דבר אחד. אתה מגיש בקשה לביטול כתב אישום מטעמים של אכיפה בררנית ומטעמים של הגנה מן הצדק. אתה משווה את המקרה שלו בנסיבות העבירה שלו לנסיבות העבירה של הגברת בן ארי ומבקש מבית המשפט פסק דין שבו אתה מבקש שיבטלו את כתב האישום עד שיוגש כתב אישום כנגד בן ארי. אם לא יוגש כתב אישום כנגד בן ארי, אין מקום להגיש כנגדו כתב אישום, וצריך לבטל את כל ההליכים המשפטיים בעניין שלו. חד וחלק. אני לא מדבר על זה שמאפשר... תגיד, תביעה ייצוגית זה יכול לעבוד בכזה מקרה? יש פה מאות תושבים. תביעות ייצוגיות כנגד... עשרות שאנחנו דיברנו איתם, אני, כנרת בראש, שיהיה לי ציפורי, זה עשרות, זה שונים. כולם אומרים שהם הולכים לתביעה בעניין הזה, אם לא מוגש נגד כתב אישום. תביעות ייצוגיות כנגד רשויות, החוק מקשה עד מאוד בנושא הזה. ולכן כל אדם ואדם, שוב פעם, שהוא בנסיבות דומות לעניין של בן ארי, ופה נסיבות חוטות מהעניין של בן ארי, צריך פשוט לעמוד בפני השופט ולהגיד לו, אדוני השופט, אני מבקש לבטל את כתב האישום כנגדי מטעמים של אכיפה בררנית, ואני מבקש, אם בית המשפט לא יקבל את העמדה שלי, להורות לייעוץ המשפטי של עיריית ראש העין, לבוא ולנמק בפני בית המשפט, מדוע בעניינה של בן ארי לא הוגש כתב אישום עד עתה, ומדוע בעניינה של בן ארי פעלו אחרת, גם מבחינת זמנים, גם מבחינת ההתנהלות מונו, כדי שהם יבואו ויתעמו. צריך לזכור, כמו שאמרנו כאן, חנוך חוז, שהוא חבר המועצה וגם חבר הוועדה לתכנון ובנייה, עומדים כאן מעל 70 מיליון על הפרק, רק בנושא של בן ארי, אם לא יבוטל.
עירייה, אם נכנסת לדבר כזה, זה סיחור. בית משפט העליון אמר את זה כבר ממזמן, שהאכיפה ברירנית, יותר מאשר אינטרס פרטי, זה אינטרס ציבורי של הציבור, כי התחושה הכי קשה של, שיש במערכת המשפט זה שאין שוויון בין בניה ובנותיה של אותה מדינה. ביקשתי גם צמצום מצב, וניגשתי למהנדס יונתן, שאני מוכן לחזור ל-42, הוא התייע את זה. אני מוכן, אבל שהוא הלך לדבר עם היועצת המשפטית, אמרה לא ולא. מיד לא. אותה יועצת משפטית שמטפלת ב... או שלא מטפלת בתיק של... אותה יועצת משפטית שהפקח היה צריך לשלוח למייל ולהגיד לה, תגידי, מה עושים עם בן ארי? מתקדמים או לא? אני... אם יש אולי אפילו בוואטסאפ, בטח פחדים. אם יש מייל כזה בעניין שלך, אני אשמח לראות אותו. אם שואלים את הייעוץ המשפטי, פקח שואל, מה עושים? מתקדמים או לא עם העניין הזה? לסיום, אתה מאמין שיעשו משהו עם ליד בן ארי? אני יודע שזה פחות מעניין אותך, מעניין אותך סיפור שאתה רוצה. אני מאמין לא מהם שזה יצא משהו, אלא הישועה תבוא מלמעלה. זה מה שאני מאמין. הישועה תמיד באה מלמעלה בסופו של דבר. רק מזה, אני מאמין שבסופו של השקר... עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה. בסופו של השקר לצאת לאור, זה לא יעזור כלום. אני יודע את זה ואני לומד את זה ואני מבין את זה. שבסוף השקר עצמו מתגלה. וזה לא יעזור, זה מה שיש. אמרת יפה. רק מה חסד חסר להם, לא יודע למה. חסד חסר להם פה. שילה, אנחנו גם נשמח להגיע לדירה ולעקוב אחר הנושא הזה יחד איתך, כי אני חושב שאזרחים פה שנמצאים שנים רבות במדינה ותרמו למדינה ועשו הרבה, גם אם טעו, ועוד במדי במצב שלו אלמן, כל הסיפור הזה זה צריך לנהוג כל שופט רחמן היה, זה בכלל לא קשור לליאת בן ארי. נכון, יש מקרים שצריך לנהוג ברגישות יתר, הנסיבות של החיים והנסיבות... לא בא להתאשר מזה, לא בא שום דבר, אפילו, לדעתי אפילו לא ידע שהוא עובר עבירה. אבל זה סיפור אחר. לא ידעתי האמת, הם רק באו אלה, אמרו לי, אתה יודע שאתה... אמרתי, טוב, איך אתם יודעים? אמרו, מישהו יתקשר אלינו שאתה חורג. אולי ליאת, גנב לה מהשטח באיזה מקום מתוכנן. אני אומר את זה בציניות, אבל אני כבר לא צוחק. שילה, תודה רבה. שיהיו בשורות טובות, ואנחנו נעקוב ונדאג. שיהיה לך איפה לשים את הראש בלילה, זה הכי חשוב. באמת, תודה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד נהיה כאן עם עוד תושבים. כאן באולפן הפתוח, בראש העין, עיר יפהפייה, אכיפה, יש ויש, תלוי מי אתם. מיד חוזרים. חזרנו כאן, חברים, ראש העין. אנחנו נמצאים כאן עם התושבים, תושבי ראש העין, שהוגשו נגדם כתבי אישום בגין עבירות בנייה. צריך לומר, רוב אלה שאנחנו מדברים איתם, ממש רוב מוחלט מעשרות ששוחחנו איתם, זה עבירות פחותות מהעבירה שמיוחסת, שאנחנו מייחסים לליאת בן ארי. לא רק אנחנו אגב, זה שהיתר עולה למעלה, אז גם הרשות מייחסת להם את העבירות האלה, ליאת בן ארי ובעלה. פעמיים העלו את זה בבקשה לטפל מהר מהר מהר, לבצע מכתף על ה... עבירת בנייה הזאת, ופעמיים הורד מסדר היום. העבירה של ליאת בן ארי נמשכת גם ברגע זה. נמשכת גם ברגע זה. זה מפיקה רווח כלכלי. זה מפיקה רווח כלכלי, על פי מה שהבנו כאן, סוחרים okay. במקום. וגם אם היא לא מפיקה, עבירה זו עבירה, וצריך שוב לזכור, אני תמיד עושה, אני אומר, שווה בשווה כל אזרח, דווקא אצלה, הראשונה לאכוף. הראשונה, הדוגמה האישית, על האנשים האלה שאמונים, על מערכת המשפט בישראל, ודווקא שם לא. אבל עכשיו בואו תשמעו את הסיפור, שמעתם קודם, כאן את שילה שנאלץ, אני אומר שילה, זה שילה, אבל בתימנית... בהגיעה זה שילה, זה שילה. יותר נכון. כן, שדיבר באמת דברים, שמעתי גם את הצייפה שלו, בורא עולם ועזרה וכל הדברים האלה, ואנשים האלה מרגשים. אתה יודע, וכולנו, לאף אחד מאיתנו, אחד עושה עבירת תנועה, אחד זה, ויש עבירות שהן פליליות, יש עבירות הן אחרות, צריך לומר את הדברים האלה. אז שמעתם את הסיפור של שילה שהוא קורא הלב. קורא הלב, בן אדם שצריך למצוא, רוצה לקחת אוהל לישון ליד העירייה, אין לו איפה לשים את הראש, דירה של 42 מטר. אז היה. מבית החולים, קפץ, רץ, ותוך שבוע גמרו שם, כמה זה, כמה ימים זה היה? גמרו את כל הסיפור. והיועצת המשפטית מבקשת מבית המשפט עזרה לזמן משטרה למקום. לזמן משטרה למקום. את זה לא אמרנו, נכון. גם את הנושא הזה. שהוא בבית חולים. עכשיו בוא תשמע סיפור לא פחות כואב. לא פחות כואב. מדהים. יעקב ויהודה, ערב טוב. ערב טוב. אתה מתגורר בראש העין כמה זמן? כבר 22 שנה. 22 שנה, זה כמו בגשה, 30 שנה לך תזכור, אבל 22 שנה, עיר שהתקדמה מאוד, צריך להגיד, התפתחה מאוד. אמת. יפהפייה ותושבים נפלאים, והסתובבנו כאן קודם.
תשמע, הסיפור שלך מטורף. שוב, לא רווח כלכלי, לא כלום, משהו אומני צריך לומר. משהו אומני, הרי מערכת המשפט בישראל כל הזמן דברת על אומניות, רק שלשום, אתמול. בגץ. בגץ, כן. על אומני. כן. על אומני, המשפחת המחבל לא נהרוס כדי לא לפגוע במשפחה, ובוא שים לב איך אותה מערכת, מה היא עושה כאן. עצוב. בוא נשמע את הסיפור שלך. הסיפור שלי באמת הוא סיפור עצוב מאוד מבחינת הרדיפה, אבל אני אסביר. היה לי דוד תלמיד חכם, הוא כבר נפטר ב-2018, קראו לו מורי עווד, כל תושב בראש העין הכיר אותו. אני הבאתי אותו ב-2003 לראש העין, לאחר שקהו עיניו, ומי שיטפל בו זה אמא שלי, ולאמא שלי לצערי כבר לא היה לה כוחות לטפל בו, כי היא גם עברה אירוע מוחי, החלטתי שאני מביא אותו לראש העין לטפל בו. וזה היה בניגוד לדעת אשתי, אבל להיות ויש לי בית גדול, אמרת לה, אל תדאגי, הוא לא ילך למטלה, אני בלי נדר, אני אעשה לו איזו יחידה קטנה, יגור, אני אטפל בו עד יום מותו. וכך היה. מ-2003, וזה אגב, מגובה ממוסמכים גם מלשכת הרווחה, כי טיפלו בו, היות והוא היה עיוור, עשיתי לו יחידה, גם רשבתי אותה בארנונה, כל טוב יפה היה, לא היה שום בעיה. ב-2008, לאחר שהעירייה ניסו לטבוע אותי באיזה תל השבחה מסוים, ואני הלכתי איתם לבתי משפט, החליטו פתאום לעשות אכיפה עליי. באו ורדפו אותי על זה שעשיתי יחידה לדוד. על איזה תאריך אנחנו מדברים? זה התחיל מ-2008, אבל הכתב התביעה, לאחר שהם בדקו וחקירות וקיבלו אישור מפרקליטות דיני אכיפת מקרקעין, שאני פניתי, אני פניתי, אמרתי, חבר'ה, הם פה אוכפים לא נכון. זה לא טוב. לא ויתרתי. ובסופו של דבר נתנו נגדי כתב, לא רק נגדי, גם נגד אשתי, נתנו כתב אישום על פיצול יחידת דיור לדוד שלי, שאני עשיתי לו, שהם ידעו שהוא מטופל ברווחה היות והוא עיוור, וידעו שהוא איש תורה, והוא היה כל יום הולך ללמוד תורה, בסך הכל רק לישון וללכת ללמוד תורה. ועל זה כאב לא לי. לא שכירות, לא שום דבר. פשוט להציץ חיים. זה כל העיר יודעת, זה לא רק אני יודעת. כל העיר, גם ראש העיר ידע ממנו והוקיר אותו. אין אדם שלא הכיר את מורי עווד. מורי עווד זה היה דמות. אבל בסופו של דבר כתב אישום. בסופו של דבר כתב אישום. הרשעה. וכנס משמעותי ביותר. ושתבין, הוא פשוט רוצה לדייק את הדברים. הוא לא בנה לו יחידה מאפס. זה היה, אם אני לא טועה, מחסן. היה מחסן. שבו עשית אותו יחידת דיור. צירפתי עוד מחסן נוסף, ועשיתי יחידת דיור לדוד, שיגור במחסן הזה. כי אשתי לא רצתה אותו בבית אצלי. אז לא היה לי ברירה, אני אמרתי, אני אטפל בו ואני אעשה. ובסופו של דבר מה שקרה, שגם אשתי קיבלה תביעה על זה שעשיתי לו יחידת דיור. הוגש כנגד שניהם כתב אישום. היא רשומה בטאבו. בדיוק, זה מה שהשופט... ועכשיו, לפני שנמשיך עם הסיפור, כן. אדון מנדלבליט היקר, אני מתאר לעצמי שאצלכם שם מתכננים, כי מבינים שאנחנו לא מוותרים, לא בערוץ 20, לא ב-04-04, לא כל מיני גורמים ברשת, אף אחד לא הולך לוותר לכם, התושבים כאן בוודאי שלא, ואתם כבר מתכננים כנראה את השלב הבא, לא כנראה בטוח, השלב הבא. השלב הראשון היה מכתב איום, אל תאכפו, אל תאכפו, זה לא יעזור. השלב הבא, זה יהיה, אני אומר לך, להוציא את ליאת בן ארי, להגיד, לא ידע, אני לא יודעת מה בעלי עשה, אני לא יודעת, לא יודעת. לא ישנה איתו. אבל גם רעייתו שלכאורה לא ידע, וניסו להוציא אותה, בוא תספר לנו את הסיפור, מה קרה? וזה, שים לב, מנדלבליט, כאן זה הסינדול של ליאת בן ארי, אותו סיפור, מגובה בפרוטוקולים, שים לב, מנדלבליט, אותו סיפור, אל תנסה, כי יש פה בעיר כבר תקדים, לא הראשון, אבל זה בכלל סיפור. הנה, בוא נשמע. אני אדם מאוד מאוד עיקש. זה אני הולך להגיד לרעתי או לטובתי, לא משנה. אני אפילו פניתי לציון אילוס, שהיה בזמנו פרקליט אכיפת דיני מקרקעין. הוא היה סגן, סליחה, היה סגן. פניתי, אומר לי, יעקב, עזוב, בוא תגמור את זה. אמרת לו, אדון אילוז, אני מבקש לדעת, מותר לי לעשות יחידה לדוד שלי או לא? זה יחידה אגפית, אני מבקש, תפתור אותי. לא עזר כלום. בסופו של דבר, החליטו להגיש כתב אישום. התחלף באותה תקופה, זאת אומרת, אני מדבר, זה התחיל ההליך הזה מ-2008-2010, הגענו ל-2014, התחלף ראש העיר, אדון שלום בן משה, סיני הלך, בא שלום בן משה, אמרתי לשלום בן משה, ראש העיר, בוא תשמע, בוא לפחות, אתה יודע שאשתי עובדת בחירה בעירייה,
למה אתם מכניסים את אשתי? למה? בכתב האישום. בכתב האישום. תאשימו אותי, אין בעיה, אני מוכן ללכת למשפט. אמר יעקב, אתה יודע מה? תן לי לבדוק את זה, אני אבדוק לך את זה. בדק את זה, ראש העיר, חזר אליי, אמר לי, יעקב, היועצת המשפטית, הגברת פרומה פורט, והתובעת, בזמנו הייתה תובעת, היום כבר קידמו אותה למשנה על היועצת, הם אומרות, היות ושתיכם רשומים בטאבו, חייבים להגיש את התביעה כנגד שתיכם. ובלית ברירה, איך שקיבלו את קבלה ההחלטה הזאת, הוגשה התביעה נגדי בבית משפט. אני, כשלקחתי עורך דין וטענתי לכבוד השופט, כתבתי אותה, שמעתי, הגישו נגד אשתי כתב תביעה בלי שתחקרו אותה, בלי כלום. שגבו ממנה גרסה. בלי ש... ישר המאשימה, הגברת התובעת, אפרת אדם אמרה... אותה תובעת. אמרה, אנחנו הגשנו לאשתך בקשה להחקר, היא לא באה להחקר. אמרתם מה, לא יכולתם לחקור אותה, היא בעירייה, היא נמצאת אצלכם באותו משרדים. למה לא הלכתם לחקר אותה? ואת השופט לא עניין, ואני חייב לצטט לך מה שכתב השופט בבית משפט לגבי הכרעה איך הוא הכריע. כן. הוא אומר, לגבי זה... מה שחשוב לו זה מה שרשום בטאבו. וזה המסמך שמסנדלת ליד בן ארי. אני חייב לציין פה, אשר על זה, זה מהכרעת הדין. בוא, אני אקרא את זה, תן לי. בבקשה. אשר על כן, אנחנו מדברים על זה, זה מפרוטוקול. פרוטוקול מהגזר הדין, הכרעת הדין. הכרעת הדין אצלי. השופט כותב כך, אשר על כן ניתן להאשים את הנאשמים בעלי הזכויות במקרקעין בעבירת השימוש שלו כדין, כאשר אין מחלוקת לעצם ביצוע שימוש בדמות מגורי קרוב המשפחה באותה יחידת דיור. יש לנו פה עוד איזה התייחסות? יש לנו התייחסות שהם... כן, אבל זה לא זה מה שרצינו לקרוא. יש פה עוד קטע שמדבר, אנחנו נראה את זה אחר כך. עוד קטע שמדבר שמי שרשום בטאבו... הוא זה ש... אין. עכשיו בוא נעשה, תיקח את הקיש על זה ליד בן ארי. ליד בן ארי צריכה להיות טיפשה, סלח לי על הביטוי, אם היא תבוא ותגיד, אם הגרסה שלה שהיא תגיד, היא לא ידעה. היא כבר אמרה. היא אמרה שזה בהשקעת בעלה. לא, היא לא ידעה בהתחלה, בהתחלה לא ידעה, לא מעורבת. זה לא מעורבת, היא לא יכולה... אבל רגע, חג'בי, מבחינת בית המשפט, זה לא מעניין. מבחינת בית המשפט, היא חתמה... היא ידיעה, אינה המונה, ומחקירים את זה. היא נמצאת בטאבו, היא חתמה על הערות האזהרה, היא חתומה בעסקה של אותו דבר. אני בטוח שגם אם יש לה סוחרים, אז היא גם חתומה על הסכם הסחירות. היא לא תוכל לצאת מזה. אי אפשר. אי אפשר לבוא ולהגיד שאתה חותם על מספר מסמכים ובשיטתיות ובסדרתיות, כן. לבוא ולהגיד שהיא לא יגע. אני אקרא רגע את המשפט הרלוונטי לעניין הזה מתוך הכרעת הדין. פה אין חלוט, מה שנקרא, כן? תחת בעלי המקרקעין, בשעת ביצוע עבירה, עיון במוצג מ-6, מלמד, ככה זה היה בהכרעת הדין שלו, כי שני הנאשמים אינם בעלי זכות חריכה במקרקעין. זאת אומרת, מי שרשום בטאבו ידע, לא ידע אדון מנדלבליט, כן ידע אדון גברת בת אור כהנוביץ', ראש העיר כאן, כולכם שמה והתובעת. שבוע. לקח להעיף בן אדם מהבית שלו, שבוע. בן אדם חולה, מסכן, 42 מטר. כתבה לנו כאן מישהי שהבריכה מאחורינו גדולה יותר. כן. כך כתבו לנו, וראיתי את התגובה הזאת. שבוע, טיק טק. כולל הליכים משפטיים. או חצי שנה, ידע או לא ידע, אדון מנדלבליט, אני מבין את התוכניות שלכם, את ליאת בן ארי אי אפשר להוציא על פי פסק בית המשפט. נכון. אי אפשר להוציא אותה מהעבירה הזאת. אי אפשר להוציא אותה, אי אפשר גם מאחר שבסופו של יום, גם בעלה יצטרך לתת הסברים איך היא לא ידעה. אוקיי, עכשיו זה גם לא הניסיון, לניסיון שבו... הם מנסים להעביר איזשהו מסר לתושבי העיר ובכלל לתושבי המדינה שהיא לא ידעה, הוא ניסיון שמעיד, כמו שאני אומר, כמה הם סבורים שהם מורמים מעם, כמה הם סבורים שהם מזלזלים באינטליגנציה של התושבים, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות, כי אם זה יקרה, תושבים מראש העל יפנו לבית המשפט ויבטלו כנגדם. אילנה ואליעזר בן ארוש כותבים, ליאת בן ארי, הידיעה אינה פותרת מעונש. תלוי אם זו ליאת בן ארי, אתם יודעים, שם גם ידיעה פותרת. הם רוצים לפחות שזה יסתיים כך. יעקב ויהודה, תודה רבה לך. בהחלט סיפור... אני... הסיפור הזה יגיע גם לבית המשפט, בחצי משפט. אני רק מבקש, מאדון מנדלבליט, שאם אתה לא תעמיד את ליאת בן ארי, אני מבקש שתמחק את העבירה של אשתי לפחות.
את העבר הפלילי. מה אתם מתכוונים לעשות במשפט אחד? אני לא אתן, אני אגיש, בוודאי. הוציא את כל כספי כנגד, או שימחקת את העבר הפלילי שיש לי שתי. אתה אומר, תוציא את כל כספך במידה ואני לא יוגש נגד ליד בית עד הסוף. אמת, אמת. נסה. יעקב יהודה, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה כאן בראש העין. מיד נשמע, עוד תושב, יש כאן סיפורים רבים. כולל הסיפור של ליאת בן ארי, מיד. כאן בראש העין חזרנו חברים יקרים, תושבי העיר, שחוטפים על הראש כתבי אישום. צריך לומר, זה החוק, אנחנו לא חושבים אחרת, אבל אנחנו גם בטח בטוחים שליאת בן ארי צריכה לחטוף שבעתיים, כי היא נציגת החוק. אתה יודע, תמיד אומרים, זה הוא, רב, זה, תראה, דוגמה אישית, אתה יודע. היא צריכה לשמש דוגמה. היא, כמי שטובעת כל הזמן, או שהדוגמה שהיא לקחה ממנדלבליט, גם הוא היה צריך לשמש דוגמה. כמי שטובעת ותמיד בפני בית המשפט רוצה להביא את האינטרס הציבורי, שיהיו פה רק אנשים ישרים, צריכה להוות דוגמה בעצמה לשמירה על החוק. כן, חביב אברהם, איש חביב. קודם כל, אני מברך אותך על התוכנית הזאת. אלוהים יברך אותך וכלל הברכות האמורות בתורה, במשנה ובגמרא יתקיימון בכון. יש לנו עכשיו אור, יש לנו עכשיו ערוץ שאפשר, כמה שאפשר, לפחות יגן עלינו. אני רוצה לספר לך סיפור. לפני 15 שנה הגשתי תוכנית. לפני 15-16 שנה, אמרו, צריך ללכת למקרקעי ישראל לקבל את החתימה. אמרו, אין בעיה, באו לבדוק, אמרו, יש לך חריגה. אמרתי, אני מבטל על התוכנית, תבלו אותי למשפט. הרסתי את החריגה. קראתי את התוכניות, משפט. אמרתי, משפט, הלכו לבית משפט, חייבו אותי בית משפט משפט השלום, 40,000 שקל. אמרתי, אני ערער לבית המשפט המחוזי. הרערתי לבית המשפט המחוזי, קודם לא קיבלו, עד שאני לא שילמתי 10,000 שקל. ערבון. ערבון, אם לא תקבל הזה, אז יקחו לי את הכסף. לקח 3 שנים. משפט, בית המשפט המחוזי חייב אותי גם. זה, אמרתי איך לעליון. הלכתי לעליון. הגעתי לעליון, אמרו 25,000 שקל לתת לבית המשפט העליון. היה שם עורך דין אחד, ראה שהדמעות יורד לי מהעיניים. שאל אותי, מה הבעיה, אני אשג אותך. סיפרתי לו את כל הבעיה. אומר, לא יעזור לך כלום. חבל לך, קח את הרגליים, תהיה לך ביתה. שלא תפסיד עוד. אתה תפסיד, כי מקרקעי ישראל לא... עורכי דין, ואני יש לי עורך דין אחד, ויש לי הרבה עורכי דין. בסופו של דבר, חליתי במחלת סרטן, נסעתי לארצות הברית. ריפית, הסמדה, ביתי של תאריך ימים ושנים. הלכה... לבית, למקרה ישראל. בסופו של דבר שילמתי 200,000 שקל. 200,000 שקל שילמתי בפשרה. אז איך, אני משלם? אם לא שלם, אתה רוצה לקבל את הכסף שלי בחזרה. עם ריבית. עם ריבית והסמדה, כמו שלקחו ריבית והסמדה. אני לא מבין את זה. לא מבין. עכשיו, ואני עכשיו חולה, אני עכשיו במעקב אחרי הזה, וכל מה שאני קיבלתי מהמחלה הזאת זה בגללם, בגלל שהם טבעו אותי. קרעו לי את הנשמה במשפחה, בבית. אני נהייתי בן אדם לאמריקה, הלכתי לאמריקה, התרפיתי באמריקה, יש לי בת שם באמריקה. פה התרופה שהיא צריך לקבל פה, לא בשביל התרופות. והלכתי לאמריקה, שם אני אתרפות. שלמה, אחר כך הבת שלי 200,000 שקל בפשרה ו-40,000 שקל לעורך דין ושלמתי את ה-10,000 שם וכמה כספים ובאו, עקלו לי, לקחו לי מזגן אז ריבונו של עולם, מה אני לא מספיק לי שרעבתי כשהגעתי לארץ שרתי במלחמת קדש, שרתי במלחמת ששת הימים שרתי ב... בתעלה ביום כיפור לא, ביום כיפור התגייסתי למשמר הגבול, מה אני לא היה לי נתתי את הכל למדינה כי אני אוהב את המדינה שלי 2,000 שנה לעזאזל 2,000 שנה חיכינו לשתיה לנו אמא והיום קוראים את האמא לגזרים אני רואה אותם איך שעושים את זה בירושלים איך הם שם מפגינים הייתה איזה בורית ועמרס כלבה נבלה, טרפה הלכה להתפשט מעל סמל של מדינת ישראל. עכשיו, משה רבנו לא ידע לעשות את המנורה.
והקדוש ברוך הוא אומר לו, כך תעשה. והיא הולכת לתחרטל מעל, מעל הזה. אתה קושר את הכל זה ביחד? זה יהודים. אתה קושר את הכל ביחד? נכון. נשבע לך ימים שושה, ארבעה ימים, לא, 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 לא להכניס לי לחם לפה שלי בשנת 54, 53, אחרי ששרתי שנתיים וחצי. והייתי רושם בלשכת עבודה 45 יום. יום אחד הלכתי עלי עבודה, אין לי מה לאכול. אמרו לי, לא באת אתמול עוד 45 יום. היית צריך להוציא פנקס באדום. היום אנחנו זה, ברוך השם, היום אנחנו, לפחות יש לנו מדינה ויש לנו, ויש לנו ראש ממשלה. יאריך ימים ושמים, סדיק בן סדיק. אף אחד לא יעשה מלבינת ישראל מה שעושה ביבי נתניהו. לעם ישראל, בכל העולם, יש איזה מנהיגות. רק רגע אחד תגידו איזה מנהיג יכול לעשות דבר כזה. אין, אין, לא קיים דבר כזה. אני צועק מדם ליבי. אני עברתי קשה, עברתי, עברנו את המסכנים, לא רק אני, כל ראש העין המסכנים. יאללה, היינו עובדים שם, זקנים היינו עובדים, בחרת, עברתי, התנגות היו מחרבינים מעלי, ואני אוסף את החרה של התנגולות, ואחר כך מפזר אותו בפרדס. יהודים, יהודים יראי השמיים שבאו מתימן, הבאנו את התרבות הכי גדולה בעולם. ספרים, גם גנבו את הספרים שלנו, גם לקחו את הילדים שלנו, גם עשו בהם נישואים. וכאן אתה רואה את ההמשך, אותו דבר שתושבי העיר כאן מעמידים מיד לשורש של מפא"י, רבע מיליון, ועד בן ערים במקלום. השורש של מפא"י עד היום נמצא בתוך בזה. אתה מבין... תשמע, אני לא ידעתי... אתה מבין איך הוא מקשר. הוא חשב שהתקופה של פעם שבה הייתה איפה ואיפה הסתיימה, שהוא נתן... לא הסתיימה, גם היום. שהוא נתן לארץ, כמה הוא מתקשר. והוא מבין כמה קשה לו היום כשהוא מבין שהאיפה ואיפה הזו לא הסתיימה. והדוגמה הזו של בן ארי היא דוגמה קטנה מבין כל הדברים שבו הוא חווה מאז שהוא הגיע לארץ ועד היום. עכשיו אתה מבין את חוסר הריסון שהיה איתו, חוסר הריסון באכיפה כשמדובר בבן ארי זה אחרת, וכשמדובר אצלו לא היה אפילו טיפה של סבלנות בריסון. אני מאוד מודה לך, אדם מבוגר, בגיל 88. אלוהים ייתן לי רק בריאות. עם כל המחלה שאני קיבלתי, ברוך השם, אני נרפאתי ממנה, אבל אני עכשיו בטיפול כל הזמן. אני רק מאחל לכם שתצליחו בעזרת השם. ואת הרע הזה שעשו לו, שעושים למדינת ישראל, אלה הקומץ הגדול הזה, הייתי רוצה שילכו עכשיו, כל המנהיגים האלה ילכו, ילכו, אני אבקש ממך עוד, שילכו כל המנהיגים האלה שמנהיגים את ההפגנות, ילכו לכנסת, נראה כמה יקבלו מנדטים אלה, לא יקבלו ולא חסרים מנדט. חביב, תודה רבה, רק בריאות, אני מאחל לך. תודה רבה, שאני מברך אותך. תודה, תודה רבה, תודה. חנוך, בוא אלינו, תצטרף אלינו. תשמעו, אני רואה כאן את התגובות על הדברים של חביב, באמת, תגובות רבות ו... אנשים מאוד מזדהים עם הדברים האלה, הרג אותי, כותבים כאן ארז שריקי ואחרים, באמת תגובות, כואב הלב מה אנשים עברו רונית. ותראה, מחברים את זה להכל, כי אתה רואה גם ברשת החברתית שמחברים את הכל לקומבינות האלה. ברור. תשמע, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, אבל מין מאפיה כזאת ש... מין מאפיה כזו שמורמת מהחוק, מין מאפיה כזו שחושבת... שהיא יכולה לעשות הכל. ולהפוך כאן את הכל. שהיא יכולה להפוך הכל, שהיא יכולה להיות מורמת מחוק, שהחוק הוא לצידם ולא מעליהם. והדברים האלו התושבים מרגישים, לא יעזור, מרגישים, אם זה היה בתחילת מדינת ישראל, ואם זה היום, הם עושים את אותו חיבור מעגל, הם חושבים שהם עברו את אותה תקופה, ואז הם מבינים, בדוגמה קטנה, בתוך היישוב שלהם, כמה החוק לא שווה בפני כולם. כן, אתה רואה כאן, זה, בוא נגיד, זה קמצוץ מה, מהסיפורים כאן, זה חלק באמת קטן מתושבים שדיברנו איתם, אני חייב שוב לומר ולהזכיר, וזה חשוב, עם עשרות שאנחנו דיברנו במהלך הימים האחרונים, 95% מהם עבירות שהן באמת פחותות מהעבירה של יד בן ארי. ברור. ואתה שומע את הכאב של התושבים, ואמרנו כאן כבר לפני שבוע ושבוע וחצי שתושבים, ילכו, שמענו את שילה כאן שהוא ילך עם אוהל לגור מתחת לעירייה, אין לו משהו אחר לעשות, אבל שמענו מתושבים שמתכוונים לעתור בעניין הזה. אין להם, אין אנשים להם... אנשים פה לא יעצרו, אני מציע לכולם להתעשת מהר מאוד, ראש העין התחילת, ראש העין היא עם כל המהפכות. הפעם אנחנו לא צריכים מהפכה, אנחנו צריכים לעשות סדר, הכל הפוך פה. נחזיר עטרה ליושנה. אתה יודע, אני הייתי עצוב עכשיו ששמעתי את אברהם,
אני שומע אנשים מבוגרים שאמרו לי, חנוך, היו פותחים לנו תיקים פליליים על גניבת אופניים בשנות ה-50. זה ממשיך להישאר אותו דבר. יש אנשים שלא נוגעים בהם. זה לא יעזור לה. לא יעזור לך ליד בן ארי, איפה הטלוויזיה? לא יעזור לאף אחד, יתקבל כתב אישום. ואני מציע לך שתתפטרי, כדי שאולי יישאר לך פנסיה, כי אם תקבלי כתב אישום, לא תוכלי לקבל את הפנסיה. מספיק עם זה. תשמע, מדהים, אתה, יש באמת תגובות קשות מאוד בעניין. דורון גטר כאן כותב, בואו נארגן הפגנת ענק בעניין הזה. תשמע, זה לא הפגנות, זה המלחמה הזאת להוציא את הפרוטוקולים, להוציא את הדברים, להכניס את בית המשפט למצב שאין לו ברירה. אין לו ברירה, אחרת יהיה פה באמת תוהו ובוהו. אי אפשר לעבור על זה בשתיקה. לא יכול להיות שאנחנו רואים כאן בפרוטוקול מסמך שאנחנו חושפים כאן פעם ראשונה ערב, על עובדת עירייה בחירה, שלא הסכימו להוציא אותה, למרות שבעלה היה אומר כאן בתוך העניין. ושהגישו נגדה כתב אישום, כתב שים אישום. לב שזה הזו, הגישו נגדה כתב אישום מבלי שהם לא מקבלים או גובים את הגרסה שלה לפני. מיד, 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 בלי, כן, להפיל. א' ב' בהליכים של כתב אישום, בהליכים פליליים זה, שלפני שאתה פועל, שהרשות המנהלית פועלת כנגד אזרח, אתה צריך קודם כל לשמוע את הגרסה שלו. ופה בית משפט מאשר, וזה פסק דין שהם חלוט, הוא מאשר שגם אם לא גבו ממנה את הגרסה, מכיוון ששניהם מופיעים בטאבו, יש להגיש כנגד שניהם כתב אישום, ולהרשיע את שניהם בעבירת... אני חייב להגיד לכם קצת תגובות, שנייה, אלנה אבדה כותבת, גרמתם לי לבכות, לאן הגענו, השם ישמור ויציל, ואתה רואה, אתה רואה התגובות כאן, הם כאלה, יש תגובה, זה לא רק סיפור של ראש העין, זה סיפור של כולם, משפיע על כל הארץ, אבל אולי אני כאן, תצא הבשורה, שתחילו לאכוף את הדברים האלה. נכון, זה מה שבאתי להגיד. מה שעונה בדואי, שנותן לילד שלו לגור בצריף של 40 מטר, ויש שם גם מקום לכבש יחד איתו, מה-57 מטר שהיא לקחה מרתף ושמה בו דירה ומקבלת כסף. למה? איפה כל המשותפת? איפה השוויוניות באכיפה גם שם? התעסקו איתם? אתה חושב שהתעסקו איתם? עם אלה שנותנים להם לרוץ בבחירות ולא פוסלים אותם? לעומת את כל רשימת העוצמה היהודית? אתה מצפה שאופר כסיף יריב איתם על זה? הם מחוששים לעצמם והם מתנהלים איתם ביחד. הרי השמאל עובד איתם. מוסר הוא מוסר כפול. זו המטרה שלו. מוסר כפול זה לא מה אתה עושה, זה מי עושה. ברגע שזה המי עושה ולא מה אתה עושה, השינויים והתוצאות הן אחרות לחלוטין. בואו נסכם את המשדר הזה. כאן היינו עם 100 תושבים, יש עוד הרבה. יש עוד הרבה, ובכל הארץ זה מאות אלפים, זה כמויות אדירות, וכמובן כסף רב שבעירייה. תגיד, ראש העיר כאן לא מבין לאן זה הולך? לא מבין שזה נופל לפתחו כאן? ראש העיר לצערי לא מבין לאן זה הולך. ראש העיר הוא בעצם זה שדאג שב-15 לשביעי הבקשות שלה ירדו, והבקשה השנייה גם תרד, ופתאום עשה פליק פלק, שומע שזה בן ארי. אולי הוא חושש מהפרקליטות? ואמר שהוא רוצה לעלות את זה בחמישי לשמיני. חברי העירייה מספיק מפוקחים, ואני קורא מפה לראש העיר, תדאג שיאכפו, תדאג שיוציאו כתב אישום. כמה חברי קואליציה מול אופוזיציה פה? 11 מול 6. אבל זה לא חשוב, בוועדה זה הרוב אופוזיציה, הרוב קואליציה, והנה הם החליטו לבד שהם מורידים את זה. כי הם מבינים שזה לראש שלהם, תושבים לא יבואו להצביע למי שלא אוכף את הדברים האלה, ומי שדופק אותם, לא דופק, מבצע את האכיפה כלפם כפי שצריך, ולא עושה כלפי אחרים. אני מוציא החוץ את הסיפור של שילה, כי הוא סיפור שונה לגמרי. עצוב מאוד, עצוב מאוד. סיפור שונה לגמרי. זהו, אנחנו כאן מסיימים חג'בי ממש בחצי משפט סיכום, לאן זה הולך? אני חושב שאם תושבי ראש העין יתחילו לפנות לבית המשפט במסע אדירה, שבו הם יבקשו לבטל כתבי אישום, ויפנו, אני כבר אומר לך, למי שהורשע כבר בעבירה של תכנון ובנייה, ויפנו לנשיא המדינה, הרי זה רישום פלילי שהוא רישום פלילי לכל דבר, יפנו לנשיא המדינה בבקשות חנינה, לא יהיה מנוס כדי להפסיק את מבול הבקשות האלו ואת מבול החנינות, להעמיד את בן ארי לדין ולהגיש כנגד כתב אישום. חנוך עוז, תודה רבה לך, אני מאוד מודה לך. תודה רבה בועז, תודה לחברים שהגיעו. תודה גם לכל התושבים שנמצאים כאן ואתם לא רואים אותם. זהו, עד כאן חברים.